יש ימים כאלו, כתבה ריקי זקן. בימים שמבולבל ועל הכל חבל חבל. לא נעים, לא קל, ועל הכל אבל אבל. מחפש שם וכאן, ויצא לו הענן. בימים אפורים שמוגפים מטריסים. לשמש קשה לחדור, החושך מסתיר את האור. יוצא כוכב אל הלילה, כוכב לבדו יוצא לו. לוחש לך, אל תיתן לדמעות לנצח, אתה חייב להיות שמח.